אז ראש הממשלה נתניהו נועד מוקדם יותר בצהריים עם ראשי הרשויות כדי לדון במצב, ולא חסר על מה לדבר כמובן. שלום אמיר כוכבי, ראש עיריית הוד השרון. אהלן, ערב טוב. גם לך, איך הייתה הפגישה? מעודדת? יצאת מעודד? זאת הייתה, אתה יודע, פגישה וירטואלית ברוח. כן, בזום כמובן. אבל נגיד שאחרי כמעט 8 חודשים של משבר, שמחתי שסוף סוף ראש הממשלה הסכים נאות להיפגש עם ראשי הרשויות. זאת הפעם הראשונה שיש פגישה כזו? זו הפעם הראשונה שזה בפורום נרחב, אני מניח שיושב ראש השלטון המקומי נמצא מדי פעם בפגישות כאלה ואחרות, אבל עד היום למעשה הנציגות הזאת גם לא נעשתה בצורה רחבה וגם לא הייתה רשמית. היום הוחלט לראשונה לצרף את יו"ר השלטון המקומי חיים ביבס כמשקיף בקבינט הקורונה. נהדר. אני חושב שאולי קבינט הקורונה צריך לבוא להשקיף קצת ברשויות המקומיות כדי לראות את הדברים שאנחנו עושים בחודשים האחרונים. אז תכף באמת נדבר על זה, אבל מעניין אותנו לדעת, בתמונה הרחבה, אם נאמר לכם משהו על מתווה של יציאה מהסגר, נתוני התחלואה אומנם מעודדים, אבל הם עדיין גבוהים, אבל בכל זאת, האם רואים כבר את האופק? האם עודכנתם במשהו בכיוון הזה? אני חייב להגיד שהדברים האלה נאמרו בין השורות, והתחושה היא שזה עוד ייקח זמן. לא רק ייקח זמן, אלא גם דובר לא מעט על תנועת האקורדיון של לפתוח, לסגור, לפתוח. מה שגורם לנו להבין שאנחנו בתוך המציאות הזאת לעוד פרק זמן לא קצר. הופתענו לגלות קצת פערים בין מה שקורה בשטח לבין איך שזה נתפס למעלה בשלטון המרכזי. בואו ספר, מה למשל הפתיע אתכם? למשל הפתיע אותנו שאולי יש שם מי שלא מודע לזה שהרשויות המקומיות מתחקרות אפידמיולוגית כבר לא מעט זמן, בשבועות האחרונים באופן רשמי. נכון, מדברים על זה לא מעט בימים האחרונים. מי בדיוק הופתע? עושים את זה גם באופן לא רשמי, עכשיו זה כבר כן רשמי, אנחנו כן מנסים לקבל גם את הסמכויות וגם את התקציבים וגם את הכלים המשפטיים כדי לעשות את זה ובאמת לאפשר לרשויות המקומיות לא רק לתחקר אלא גם על כל המשמעויות של זה, להכניס לבידוד, להוציא מבידוד, כל הדברים האלה. אתם עושים את זה בהוד השרון? חקירות אפידמיולוגיות? אנחנו עוד מהגל הראשון מבצעים שיחות דרך אגף הרווחה שלנו, ועכשיו אנחנו בהסמכה, אפילו אני עובר הסמכה כמתחקר אפידמיולוגי, מתוך כוונה באמת נוכל לסגור את האירוע כמה שיותר מהר בתוך הרשות המקומית. לדבר הזה, מעבר ליכולת לשאול את השאלות, אנחנו צריכים גם לקבל את הסמכויות שכאמור יאפשרו לנו להכניס לבידוד, להוציא מבידוד, ובעצם לסגור מעגלים מהר בין פיקוד העורף למשרד... מה נאמר לכם בהקשר הזה? אתה חושב שהרשויות המקומיות יקבלו באמת את הסמכות לכפות על מישהו בידוד? אז אתה יודע, אומרים המביא דברים בשם אומרם מביא גאולה לעולם, אז אני חושב שראש הממשלה אמר שהוא למד היום שיש אפשרות לשלב את הרשויות המקומיות בקיטוע שרשראות ההדבקה ובאבחון. זה מעורפל קצת, האם תקבלו את הסמכויות או לא? אני מניח שאת השאלה הזאת שאלתם. צריך לבחון את רמת הסמכויות, ואם ניתן לשלב אותנו, מה טוב. אוקיי, תגיד, מה קורה בהוד השרון? באיזה צבע אתם ברמזור של גמזו? אז אנחנו תקופה מאוד ארוכה היינו בצבע הירוק, ואז יחד עם כל המדינה עלינו וטיפסנו, נגענו באדום, ובשבוע האחרון, למעשה מהיום שנגענו באדום, אנחנו בירידה מתמדת, כרגע בצהוב לכיוון הירוק. שוב, הדברים האלו הם פלואידים, הם יכולים להשתנות. למה הגעתם לאדום בגלל מערכת החינוך? גם אתה חושב שזה היה העניין? מבחינת הניתוחים שאנחנו עשינו, אז בהחלט מערכת החינוך הייתה לה השפעה מאוד משמעותית על היקפי התחלואה. בנוסף, אנחנו יודעים כחלק מהחקירות האפידמיולוגיות שעשינו שגם לבתי הכנסת הייתה השפעה, אבל בסופו של דבר אנחנו צריכים להבין בוודאי אם הסיטואציה הזאת הולכת להימשך, שאנחנו לא נוכל להתחמק מתנודות כאלה ואחרות במעלה ובמורד הרמזור. מה שאנחנו חייבים להיות מסוגלים לעמוד מאחוריו זה אופן קבלת החלטות מקצועיות שלא נשענת על פוליטיקה פנים מפלגתית או על פוליטיקה בין מגזרית, ומאפשרת לרמזור באמת לבוא ולקבל את הביטוי שהוא אמור לקבל, מבלי להתחשב עכשיו כל אחד בצרכים הפוליטיים שלו, כמו שנעשה עד היום. ולמעשה אם אנחנו בוחנים את הרמזור, שבמשך שבועות ארוכים גם דובר עליו עוד לפני שהוא נקרא כך, וגם מהרגע שהפרויקט רוני גמזו מונה, עד שהמתווה הזה אושר,
גם לקח הרבה מאוד זמן וגם מהר מאוד הפסיקו אותו. זאת אומרת, לא ניתנה באמת ההזדמנות לדיפרנציאליות של המחלות, והייתה כניעה לאותה פוליטיקה פנימית מגזרית. זה הנקודה הזאת היא ברורה. תגיד, יש בהוד השרון מחשב לכל ילד? כל התלמידים יכולים ללמוד מרחוק? אנחנו עושים מאמץ מאוד גדול כדי להבטיח שיהיה מחשב בכל בית שצריך אותו, להגיד מחשב לכל ילד, גם בהוד השרון היום, ואת זה ראינו בגל הראשון, ואנחנו במאמץ לסגור את הפער הזה. זה מאוד בעייתי כשגם ההורים בבית וגם 2, 3, 4 ילדים נמצאים בבית. השאלה אם יש ילדים שלא יכולים לקחת חלק בתוכנית הלימודים בגלל מצב כזה. בסיפור של הרווחה והיכולת שלנו להבטיח שלמשפחות רווחה באמת יהיה, או נזקקות רווחה, נתמכות רווחה, יהיו את אמצעי הקצה, וזה אגב לא רק מחשב, זה גם חיבור לאינטרנט ורוחב פס וכל הדברים האלה, אנחנו עושים את המאמץ, אבל זה אחד הדברים המרכזיים שהמדינה צריכה לשים עליהם דגש. אפשר להגיד תנו את הסמכויות לרשויות, אבל אם הסמכויות לא ניתנות ביחד עם תקציבים, יהיה מאוד קשה לעשות את ההשלמה הזאת. המדינה יכולה או לעשות את הפרויקטים האלה בעצמה ולדאוג שלכל ילד יהיה מחשב, או שהיא צריכה לאפשר לרשויות המקומיות את התקציבים, שיאפשרו לרשויות לעשות את זה ולדאוג שזה יקרה. אבל אי אפשר גם להגיד לראשי הרשויות הסמכויות אצלכם, אבל למנוע את העברה התקציבית שכולנו כל כך נזקקים לה, גם בהוד השרון, כמו גם בערים אחרות. מה לגבי המצב הכלכלי? עסקים קרסו אחרי הגל הראשון? יש כאלה שבין שני הגלים לא פתחו בכלל כשאפשר היה? חד משמעית. קודם כל, כמה? אנחנו רואים, ואתה גם בטח תדבר על זה עוד מעט, שמעתי בפתיח, כן. אנחנו רואים שהמודלים הכלכליים והתמריציים, או נקרא לזה הפתרונות שניתנו עד עכשיו, בין אם זה החל"ת, ובין אם זה פתרונות אחרים, לא מעודדים אנשים להגיע לשוק העבודה, מעודדים הישארות בבית, כדי להיות זכאים לתמריץ כזה או אחר, ולמעשה המדינה, בדרך שבה היא מתנהלת כלכלית בסיפור הזה, מביאה לקריסה של עסקים, לחוסר יכולת של עצמאים, גם להבטיח את מקום העבודה של העובדים שלהם. גם החוסר כדאיות מבחינת בן אדם שעושה, אפילו בתוך מערכת החינוך למשל, שעושה את השיקול, האם עכשיו אני יוצא לחל"ת ואז אני צריך להיות X שבועות בחל"ת כדי לקבל איזשהו פיצוי מהמדינה, או האם אני בא עכשיו לעבודה, כי עכשיו הרשות המקומית אומרת לי שהיא צריכה אותי לשבוע בשמרטפייה. הדברים הללו חייבים לבוא מלמעלה, והפתרון לזה הוא הזרמה של תקציבים, גם לעצמאים, גם לעצמאים בעלי שליטה, גם לרשויות מקומיות כדי שימשיכו להעסיק את הכוח אדם, וגם לחברות גדולות להבטיח את השכר של העובדים אצלם. הפתרון הזה של החל"ת הוא לא באמת מאפשר המשך העסקה. אמיר כוכבי, ראש עיריית הוד השרון, חג שמח, מועדים לשמחה, תודה רבה. חג שמח ותודה.